ועכשיו לסוגיית המסתננים. אחרי שראינו בשבוע שעבר את הסופרים יוצאים במחאה נגד גירוש המסתננים הבלתי חוקיים, אליהם הצטרפו השבוע 450 אנשי אקדמיה. אתמול התוודענו למספר טייסי אל על שלא מוכנים להטיס למדינה שלישית את אותם מסתננים, וגם 51 מנהלי בתי ספר שהצטרפו אתמול לעצומה. היום כ-400 מנהלי מחלקות ובכירים בבתי החולים, וגם כן הם חותמים על אותה עצומה. אנחנו רוצים בעניין הזה לומר שלום ליונתן יעקובוביץ', המרכז למדיניות הגירה הישראלית. שלום, שלום, טוב לך. יונתן, אולי אנחנו טועים, אולי אנחנו לא מקשיבים מספיק לאנשי הרוח, לאקדמאים, לטייסים, לרופאים, כל האנשים המכובדים הללו שהקראתי את שמם, אולי אנחנו טועים בגישה שלנו. כן, השאלה היא מתי הם יתחילו להקשיב. אנחנו כבר שנתיים, המדינה מנסה ליישם את הנועה הזה כבר שנתיים. ישלחה שתי משלחות. היועץ המשפטי לממשלה הקודם, יהודה ויינשטיין, נסע בעצמו לרואנדה. ובעיקר ההליך הזה נבדק על ידי שני בתי משפט, בית המשפט המחוזי, שאישר את ההליך, ואחר כך גם בית המשפט העליון, שקבע שהמדינות בטוחות, שההסכם עומד בכל הכללים של החוק הבינלאומי. בתי המשפט גם ביקרו את העדויות של העותרים וקבעו שהם לא אמינים, ולכן השאלה היא מה יספק את אותם אנשי רוח, אם בית המשפט העליון מאשר את העובדות. אולי קליטה של אותם מסתננים בצורה מוסדרת בישראל, אם כבר הם פה אז פה, צריך להכיל אותם באיזושהי צורה. אנשים רוצים לקלוט אותם, זה אין ספק, אבל צריך להבין לגבי קליטה כמה דברים. קודם כל, אנחנו כבר היינו בסיפור הזה, קליטה יוצרת משיכה, זה משולח מסר. למרות שהיום הגבול סגור, הרמטי, השנה נרשמו אפס חדירות של מסתננים. קודם כל, ב-2015, לדוגמה, טיפסו מעל הגדר 200. כן, אבל ב-2017 זה נגמר סופית. והסיבה שזה לא בגלל שהגדר רוצה, אלא בגלל שישראל היום לא משתלם היום למאגר להגיע לישראל, כי הוא יודע שהוא ייכנס למתקן שהייה, ושאחר כך גם יקפו עליו לעבור למדינה שלישית. טוב, אתמול הצגנו כאן בתור הלילה, אמיר איבגי הציג כאן בתור הלילה את הנתונים של עמותת זזים. חלק מהקמפיין הזה האגרסיבי שאנחנו רואים, איך מתמודדים עם קמפיין כזה סדור ואינטנסיבי? כי בסופו של דבר, יכול גם מישהו להקשיב לאותם אנשים, רשימה צריך לומר מאוד מכובדת שהצגתי כאן. כן, צריך לומר שאפשר לנהל דיון ואפשר להביע עמדות, אבל מה שאנחנו רואים בזמן האחרון זה חציית כל גבולנים בסוגיה הזאת כבר למשל? כמה שנים. ההשוואה לשואה, השימוש הציני בניצולי שואה, שלא בטוח שהם אפילו מבינים על מה מדובר, אני בספק אם הם קראו את הפסיקה של בית המשפט העליון, ואני בספק אם הם היו מתנגדים להסכם, אם הם היו קוראים את הפסיקה. זה מדובר בציניות, שאני בסוגיה הזאת הרבה זמן, הארגונים שמנהלים את הקמפיין הזה נוהגים לא מעט להפיץ דיסאינפורמציה, אני מעולם לא נתקלתי בכזה גל של קמפיין ציני כל כך, אפילו ברמה אישית, זה די מחלי. השימוש הזה בהשוואות לשואה, שימוש באנה פרנק, כאשר מדובר בהליך שאושר על ידי בית המשפט העליון, לא מדובר פה על איזשהו הליך של איזשהו פעילי מין קיצוני, היועץ המשפטי לממשלה אישר את זה, משרד הפנים מבקר את זה, ראש המל"ל מוודא שזה תקין. אגב, היום שמענו הצטרפות נוספת, חברי כנסת מהשמאל, ממרץ, שאומרים שהם השתמשו בחסינות שלהם והכניסו מסתננים לביתם, שזה אגב רעיון לא רע, כי אם הם לא הספיקו לרדת אליהם לרחוב, אולי יזמינו את הרחוב אליהם הביתה. זה די פתטי, זו תקופה פבלובית, היה להם 10 שנים לעודד פיזור, היה להם 10 שנים לעזור תושבי דרום תל אביב, זה לא רציני, זה בדיחה עצובה, זה באמת ניצול ציני, וגם זה ביזוי כל השאלה של עובדות, של ראיות, של קביעות של בתי המשפט, הם זורקים הכל הפח בשם האג'נדה, וזה באמת בעייתי מאוד. תראה, דיברת על העדויות, וחלק מהמקרים גם הופרכו, והיום שמענו גם במהדורות החדשות ב-8 עדויות נוספות של כאלה שכבר הגיעו למדינות עולם שלישי, והם מדווחים שם הרבה מאוד על מצבים של הוצאות להורג, וגם על כפייה במחנות עבדות. כמה האמת רחוקה מהמציאות? קודם כל, אני רואה אותך מחייך, אבל ברצינות, כמה האמת רחוקה מהמציאות? כי קודם כל, קטגורית, רואנדה ואוגנדה אלה מדינות שהוגדרו כמדינות בטוחות על ידי האום. האום מגדיר אותם כמדינות עם אחד מהמדינות. לא תמיד אנחנו אוהבים לקבל את זה. אנחנו, יש לנו משהו עם האום ככה, שנוח לנו, אנחנו מקבלים את הקביעות שלו, כשלא נוח לנו. אבל אם הם מאשרים את זה, אז אנחנו בוודאי לא נחמיר יותר מהם. אז, ואף אחד לא טוען שאנשים האלה נמכרים לעבדות באותן מדינות. הטענה היא שאנשים האלה, זה נכון שחלק מהאנשים האלה החליטו להמשיך
להמשיך לאירופה, כי הם רוצים אירופה, הם לא רוצים מדינות שלישיות, הם לא רוצים מדינות אפריקאיות, הם רוצים לשפר את החיים. ובדרך יש את הסכנות שכרוכות בכך. ומרים נור, נשיאת העליון לשעבר, אמר, ברגע שבן אדם מגיע למדינה בטוחה, שנקבע שהיא בטוחה, והוא מחליט על דעת עצמו להמשיך, זה לא באחריות שלנו. וזו דוגמה בדיוק לשקרים האלה שמאכילים אותנו, שאין להם שום קשר למציאות. טוב, אנחנו כמובן נדבר על כך בהמשך בהרחבה, אני מניח, יונתן יעקובוביץ', תודה רבה לך. תודה, לילה. תודה.